צריכה את זה. זה אפשר להבין את זה. אתה יכול להתאים את זה מגובה שלי. זה את יכולה להעביר עם זה קדימה ואחור. זה? קדימה ואחור. בסדר, תודה. שלום לכולם. רק רגע. כן? רגע. זהו, אוקיי. בואי רגע ננסה. זהו. אוקיי, בסדר. צד אימה. אוקיי, שלום לכולם. אני אדבר על ירושלים בשלהי העת העתיקה ובאומנות ימי הביניים. כיבוש ירושלים על ידי הצלבנים בשנת 1099 העמיד את ירושלים במרכז התעניינותו של העולם הנוצרי המערבי. מן המאה י"ב ועד סוף המאה ט"ו מצויות בידינו 18 מפות של העיר. כפי שראיתם גם בהזמנה של הכנס. לעומת זאת, זיקת היהודים לירושלים מתחילה כבר וידועה מאז שחרב בית המקדש בשנת 70 והעיר נשלטה על ידי זרים. תיאורי ירושלים באמנות היהודית בעת העתיקה ובימי הביניים מתחלקים לשלוש קבוצות. כל קבוצה מסמנת דרגה שונה בסולם המקשר בין ירושלים הארצית לבין ירושלים הסמלית והשמימית. בהרצאה זו נעיין בממצאים אמנותיים של שלושת הקבוצות כמו גם במקורותיהם התנכיים והספרותיים. קבוצה ראשונה, תיאורים השייכים לסיפורים תנכיים בהם יש התייחסות לירושלים, להר המוריה ולבית המקדש כגון עקדת יצחק, הוראות משה לבניית כלי המשכן והמקדש, בניין בית המקדש של שלמה וכיוון התפילה. קבוצה שנייה, סמלים חזותיים של המקדש וכליו, חפצים המזכירים את העבודה בבית המקדש הקרוי מקדש יא. והוא סמלה של ירושלים, המקום שנבחר לייצג את השכינה האלוהית. וקבוצה שלישית זה תיאורים של ירושלים של מטה ושל ירושלים של מעלה, המצביעים על התקווה לישועה, לגאולה אלוהית המובטחת לעם ישראל. קבוצה הראשונה, התיאורים שאמרתי שייכים לסיפורים תנכיים. ואנחנו רואים המוצג הראשון שאני מביאה לכם זה בית הכנסת בדור האירופוס, שזה אחת התגליות המרתקות שיש באמנות יהודית, שזה בית כנסת שנבנה במאה השלישית וגם נהרס במאה השלישית, וכולו מלא ציורים. יש את המודל שלו בבית התפוצות. עכשיו כאן בנישה שאתם רואים כאן במרכז, מעל הנישה שאליה הביאו את ספר ספרי התורה, יש לנו ציור שהוא מראה לנו את בית המקדש, כאילו סמל בית המקדש, וגם את המנורה משמאל ואת עקדת יצחק. כאשר יש לנו את הפרשה שאנחנו עוסקים בה בפרשת שבוע שבוע, והיא אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם, ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני, ויאמר קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, אחד הערים אשר אומר אליך, ועלה הוא שם לעולה על אחד הערים אשר אומר לך. רש"י מפרש שארץ המוריה הזאת ירושלים, כי כך כתוב גם בדברי הימים לבנות את בית השם בירושלים בהר המוריה, ורבותינו פרשו על שם שמשם ההוראה יצאה לישראל על הר המוריה ועל ירושלים. עכשיו כפי שאתם רואים, אנחנו רואים את עקדת יצחק בצידו הימני של הפאנל הזה שאנחנו רואים מעל הנישה, וחשוב לראות שיש לנו כאן דבר מאוד מעניין. בית הכנסת שבדור האירופו שנבנה בין השנים 245 ונהרס 256, אנחנו רואים שהפאנל הזה שפונה לכיוון ירושלים, כי העיר היא בגבול סוריה והיא בעצם הכיוון שאנחנו רואים כאן זה לכיוון ירושלים, ויש לנו את העקדה ליד הציור המרכזי שהוא בית המקדש בירושלים, שחזיתו בעלת ארבעה עמודים והיא זהה לחזית המקדש במרכז המטבע מימין.
משמאל המקדש רואים את מנורת הזהב, בעלת שבע הקנים, ואת הלולב והאתרוג שהונפו בבית המקדש בחג הסוכות. חזית המקדש דומה ביותר לחזית המקדש בסלע הכסף שטבע בר כוכבה בשנים 132-135 כדי להעביר לעם את רעיון בניית המקדש שחרב על ידי הרומאים. ואנחנו רואים גם את ארבעת העמודים האלה שנמצאים בחזית, שמהם, שהם דומים כל כך לתבנית, לדימוי שאנחנו רואים בדור האירופוס. זאת אומרת שיש לנו כבר כאן סמל שמצביע על כיוון ירושלים ומצביע על בית המקדש, שהוא כפי שאנחנו רואים מהציור של עקדת יצחק, הוא המקום הר המוריה ירושלים ששם אברהם הביא את בנו. עכשיו אנחנו יודעים גם שבצד שני של המטבע מופיעה כתובת לחירות ירושלים. זאת אומרת, זה סמל שטבע אותו בר כוכבה על מנת להעביר את המסר של החשיבות של ירושלים. המבנה הזה, המודל הזה של החזית, הוא בעצם מושתת על המודל של אבי יונה של מקדש הורדוס, ואנחנו רואים שיש לנו כאן מבנה של חזית עם ארבע עמודים שיש לנו אותו גם במטבע וגם במודל הזה שאתם רואים, ובתוכו יש את ארון הברית, או יש אומרים שולחן לחם הפנים, אבל זה בפירוש סמל של ירושלים. עכשיו אנחנו יודעים שהקשר בין עקדת יצחק ובין ירושלים והמקדש ששחט בתוכה קיים גם ברצפת הפסיפס מבית הכנסת בבית אלפא מהמאה השישית. בפאנל הקרוב לכניסה של בית הכנסת מופיע סיפור עקדת יצחק, ובפאנל העליון מופיע הפאנל העליון שפונה לכיוון ירושלים, מופיעים הסמלים של בית המקדש, ארון הברית, ארון הקודש, מנורות שבע הקנים, האריות שהם סמל מלכות יהודה בירושלים. עכשיו הרצפה הזאת שהיא בבית אלפא היא רק אחת מיני כמה בבתי הכנסת מהמאות הרביעית והשמינית עד השישית שנבנו בארץ ישראל. כיוון התפילה שהוא בפאנל הזה שנמצא בראש הרצפה הוא לכיוון ירושלים, וקביעה זאת מבוססת על דבריו של שלמה המלך כאשר בנה את בית המקדש הראשון בירושלים, כפי שנאמר בדברי הימים: ויחל שלמה לבנות את בית השם בירושלים בהר המוריה אשר נראה לדוד אביו, אשר הכין במקום דוד בגורן ארנן היבוסי. ובמלכים אנחנו שומעים ששלמה אחרי שבונה את בית המקדש הוא מביא את ארון הברית מעיר דוד, היא ציון. וחשוב לי לעקוב אחרי הדברים שנאמרים על ידי שלמה המלך בתפילה שלו, שהוא מבקש שהמקום הזה שאליו מתפללים, לכיוונו מתפללים, מתפלל העם, זה המקום שבו יושב השם, וכפי שהוא טוען: ושבו אליך בכל לבבם ובכל נפשם בארץ אויביהם. זאת אומרת, זה הכיוון שמתפללים גם כשנמצאים בחוץ לארץ ישראל, אשר שבו התפללו אליך דרך ארצם אשר נתת לאבותם, העיר אשר בחרת והבית אשר בניתי לשמך. ובתלמוד הבבלי יש פירוט של איך, לאן מתפללים, כי אם הוא עומד בחוץ לארץ יכוון ליבו כנגד ארץ ישראל, אם הוא עומד בארץ ישראל כנגד ירושלים, אם הוא בירושלים יכוון את ליבו למקום בית המקדש וכולי, כאשר המסקנה נמצאו כל ישראל מכוונים את ליבם למקום אחד. זאת אומרת שכאשר יש לנו את הסמל הזה של בית המקדש מכל הכלים, וזה בכיוון התפילה, זה בעצם הכיוון שכבר שלמה המלך מועיד לכיוון התפילה והכוונה לירושלים. עכשיו, דימוי עקדת יצחק ברצפת הפסיפס וסמלי בית המקדש שמדגישים את הקשר בין המקום שראה אברהם, שהוא הר מוריה, דן ירושלים, ובין מקום התפילה.
התפילה והכוונה. ואנחנו רואים את זה גם בכתבי יד, כאשר אם שימו לב שיש לנו כאן את סיפור העקדה באגדת סרייבו, ויש לנו את כיוון היד האלוהים לכיוון ההר ששם לקח אברהם את בנו. וכמובן שחשוב שזה הר בית השם בראש הערים, וכך ראו כולם שזה הכיוון של של ירושלים. כאשר אין לנו ממש את דמות ירושלים, אבל יש לנו את הסמלים שמכוונים ומועידים, מעידים לכולם שזה כיוון בית המקדש. עכשיו, מכתבי יד, קדושתה של ירושלים שבאה לה מהמקדש, המקום הוא המקדש שבו נוצר הקשר עם האל, ואנחנו יודעים את זה גם מאברהם, גם ממשה, יש לנו כאן ציטוטים, ויקרא אברהם משם המקום ההוא, השם יראה, ויש לנו מכון לשבטך פעלת השם. זאת אומרת שלהכניס את כל הסמלים של בית המקדש, זאת דרך ליצור את הדימוי והסמל של ירושלים. עכשיו, אנחנו רואים את זה לא רק ברצפות הפסיפס שאמרתי, וגם בציורים בבית הכנסת, יש לנו גם באמנות הקבורה, יש לנו תחתיות של זהב. תודה רבה. תודה. תחתיות של זהב שהם היו דבר מאוד מעניין, זה היה שתי לוחות של זכוכית שבתוכם היה מגזרת מנייר זהב עם כל הסמלים שראינו גם ברצפות הפסיפס, ואנחנו רואים, ראינו אותו במטבע ובדור האירופוס, וכאן אנחנו יכולים לראות שבמקרה הזה התחתית הזהב שנמצאת בוותיקן מתארת לנו את חג הסוכות שנחוג בירושלים, ואתם יכולים לראות שבעצם לשם עלו לרגל, וכפי שנאמר בזכריה, והיה כל הנותר מכל הגויים הבאים לירושלים, ועלו מדי שנה בשנה להשתחוות אל השם אל צבאות. ואם תסתכלו על הסמלים שנמצאים על הזכוכית הזאת, יש לנו את שלושת המקומות של המקדש, את המשכן, את העמודים של יכין ובועז מקדש שלמה, ויש לנו גם את המקדש שבנה הורדוס. זאת אומרת, כל הסמלים האלה חוזרים על עצמם ומצביעים על ירושלים. חשוב לראות שיש לנו כאן את חג הסוכות גם בחלק שהוא חסר בתבנית הזאת, בתחתית הזאת, שלא ברור למה הפרידו אותה מהכלי שהיא הייתה איתה, שבו מצאו את התחתיות האלה במערות קבורה תחובות לתוך הטיח שסביב הקברים. זאת אומרת שזה היה משהו מאוד חשוב לנקברים להבליט את המקום ירושלים ואת הסמלים החשובים האלה. עכשיו, היה כתוב גם במרכז שזה אויקוס אורנוס, House of Peace, זה המקום. ויש לנו במוזיאון ישראל תחתיות כאלה נוספות, שתי לוחות זכוכית עם המגזרת של הזהב, ואנחנו בכולם רואים את האריות שמסמלות את מלכות יהודה, אתם יכולים לראות אותם שוב ושוב, את אותם הסמלים שבכולם ההדגשה היא על מקום המקדש ועל החשיבות של המקדש כמקום מרכזי שבאמת פונה אל ירושלים. עכשיו, כאן אנחנו יכולים לראות רצפת פסיפס נוספת מחמת טבריה מהמאה הרביעית, ושוב יש לנו את הפאנל העליון שמצביע על אותם הסמלים. יש לנו את המנורות, יש לנו את המרכז שזה סמל בית המקדש, ואת ארבעת המינים וכולי. עכשיו, במאה העשירית אין לנו כבר בתי כנסת, זאת אומרת בתי כנסת האחרונים שנבנו במאה השישית, במאה השביעית הגיעו לכאן המוסלמים, אין כל כך, אין בנייה כבר של בתי כנסת, ומה שיש לנו כאן, אנחנו עוברים בעצם לכתבי יד, והכתב יד הופך להיות הסמל של ירושלים. אנחנו מוצאים את הקבוצה השנייה, שאלה הם הסמלים של ירושלים דרך סמלי המקדש. כאן יש לנו כתב יד מאוד מעניין,
מהמאה העשירית ממצרים, שנקרא תנ"ך סנט פטרסבורג, ושוב, יש לנו אפילו, אם אתם שמים לב, יש לנו כאן גם את השערים, כאילו שער המזרח שפונה לירושלים, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירושלים המבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. הסמל הזה, זאת אומרת, הכתב יד הזה, הוא היה אוסף של פירקוביץ, שהיה, הוא נמצא בבית כנסת קראי, בפוסטט ליד קהיר, והקראים היו מאוד חזקים במצרים באותה תקופה, והם כתבו גם הרבה דברים ש... מתארים את שערי ירושלים, כמו ועוד עליכם אחינו לבוא ולגור בארץ השם ולעמוד על שעריו ולעלות על הר הזיתים נגד שער הקדים ולהביט בתומתו ולכונן על שמומותו, אולי ישוב מחרון אפו וכולי. זאת אומרת, יש לנו את הדגש הזה לא לשכוח את ירושלים ולהעמיד את הסמלים של ירושלים בראש ה תנ"ך, שהוא הופך להיות למקדשיה. התנ"ך הוא הסמל עכשיו, אם היה מקדש מעט בבית הכנסת, עכשיו זה מקדש מעט. אוקיי, עכשיו אתם רואים, יש לנו את כתבי היד האלה בהרבה מאוד תנ"כים, ומאוד מעניין לראות שהם מחקים מסורת קדומה, כמו שאנחנו רואים כאן במנורת אביגד. זאת אומרת שיש לנו כאן סמלים שחוזרים על עצמם בכל, והדבר הנוסף להם הוא הר הזיתים. יש לנו כאן במרכז מין הר, אתם יכולים לראות אותו בכל התנכים האלה, כאשר נוסף לשאיפה לגאולה שמתאר מקדש יה, יהיה גם הרעיון של מקדש יה, שהוא יביא את בניית ירושלים מחדש ואת חזרה להר הזיתים ולגאולה של הר הזיתים. עכשיו אנחנו נעבור, מאחר ולא נשאר לי הרבה זמן, אנחנו, יש לנו כאן, אתם רואים את הר הזיתים, ויש לנו כאן את הבקשה שמושמעת בספר זכריה, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים. זאת אומרת, כל הסמלים האלה מדגישים את החשיבות של ירושלים. ואנחנו נעבור לקבוצה השלישית, שזו הקבוצה של תיאורים של ירושלים של מטה ושל ירושלים של מעלה, המצביעים על התקווה לישועה וגאולה. ומה שמעניין כאן, שימו לב, איזה צורה יש לירושלים כאן? מה הסמל של ירושלים? כיפת הסלע. כיפת הסלע שהפכה להיות אחרי שהצלבנים הגיעו לכאן והם ראו בכיפת הסלע את הטמפלום דומיני שבראשו מקדש האדון, וכל המפות שלהם הדגישו את הטמפלום דומינום הזה, וזה הגיע גם ליהודים. והיהודים בספר העבודה, זאת אומרת משנה תורה של הרמב״ם שיוצא באיטליה, שאלו שלום ירושלים, יש לנו במרכז את כיפת הסלע שהופכת להיות סמל לירושלים גם עבור היהודים. יש לנו כמה כתבי יד נוספים, כגון הכתב היד הזה שזה נקרא מכלול של המבורג, האגדה שמתארת את שפוך חמתך, ואנחנו רואים כאן את אליהו הולך לכיוון ירושלים, כן, גילי מאוד בת ציון, ארי בת ירושלים, הנה מלכך יבוא רכוב על חמור. ושוב שימו לב את דמות ירושלים שאנחנו רואים כהופכת יותר ויותר לדימוי של מבנה בימי הביניים. זאת אומרת, היהודים שגרים באירופה או בכל מקום לוקחים את המבנה המהודר של קתדרלה ומתארים פה את ירושלים. אתם רואים, הנה כתוב כאן ירושלים, זאת אגדת ראשי הציפורים, והם מתארים בעצם קתדרלה שנמצאת באזור שלהם, וזאת ירושלים של מעלה. בהגדת סרייבו, שהיא מספרד, אנחנו רואים גם, כתוב, המקדש ייבנה במהרה בימינו, ויש לנו תמונה סמלית של קתדרלה בימי הביניים. כך שמה שמעניין כאן זה הדימוי הזה של ירושלים ממשיך להיות בחפצי האומנות, ממשיך להביא או את מבנה כיפת הסלע כדימוי לירושלים,
בכתובות שאתם רואים, ירושלים הרים סביב לה, יש לנו כתובה מירושלים שמתארת את אל-אקצה ואת את כיפת הסלע כסמלי ירושלים, ואת כשעברו לדפוס והדפיסו אגדות התפשו הדימויים של ירושלים כמו שאתם רואים כאן, שיש לנו כאן ירושלים וכיפת הסלע, כאשר שאי סביב עינייך וראי כולם נקבצו, באו אלייך מרחוק, בנייך מרחוק יבואו. זאת התקווה וזאת הייתה התפילה לישועה ולגאולה שירושלים סימנה עבור היהודים בימי הביניים ובעת עתיקה.